אז נניח שהרכיבים העיקריים על פניו של הצעת הערך מאחוריי. אני יודע מה הרעיון שלי, ויותר נכון מזה, אני יודע מה הצעת או הצעות הערך, ואותן אני רוצה לתקשר ללקוחות על ידי אפיון נכון שלהם, פילוח לקוחות. אני רוצה לעשות את זה דרך ערוצי הפצה שהם מתאימים לפנייה אליהם, ולטפח איתם מעגלים הגיוניים של קשרי לקוחות. אני גם יודע שכדי שזה יקרה, עליי לתכנן את הפעילויות שלי בהתאם, וכמובן להתארגן על המשאבים הנדרשים לביצוע אותן פעילויות, וזה מוביל אותי לעוד שני רכיבים מאוד ספציפיים אבל הגיוניים, הכנסות והוצאות. אפשר אגב, נהוג לקרוא לזה בשמות קצת אחרים, זרמי הכנסות ועלויות עיקריות או מבנה עלויות, אבל הכיוון הכללי, בשפה פשוטה של דיבור יומיומי, הוא די קרוב. אנחנו אומרים בעצם שאם אנחנו טוענים שיש לנו הצעת ערך ללקוח, מוצר, שירות, לא משנה, עם תועלות הנלוות אליו, שקט, כיסא שובב, אז אנחנו אמורים להיות מסוגלים גם לקבוע או לתכנן ממה בדיוק ינבעו ההכנסות מהמוצר. תבוא ותגידו, מה זאת אומרת, שי, אני מוכר את המוצר, מה זה ממה ההכנסה? מהמחירות? סבבה, אבל זה לא נכון תמיד. ניקח דוגמה מאוד פשוטה, את נטפליקס. זה לא בדיוק מחירה, נכון? אלו שירותי מנויים. בדרך כלל, כשאני מגדיר את זרמי ההכנסות, זה לא רק עניין של האם יש מוצר או אין מוצר, אלא מה בדיוק מתכונת ההתקשרות ולפיה להגדיר את סוג ההכנסה. אז בנטפליקס, למשל, מדובר במנויים. במערכות ניווט ישנות שהיו פעם בכלי הרכב לפני עידן הווייז, מישהו מכיר אייגו וכולי, אז המנגנון הוא שמשלמים בעיקר על עדכוני תוכנה. בהרבה מקרים היית קונה את המכונית ומקבל עם זה גרסה מסוימת של מפות, והמודל היה כשמישהו רוצה לשדרג את המפה, אז הוא צריך לשלם כסף. במקרים אחרים באמת מקבלים את הכסף על המוצר עצמו. לא יכול לבוא ולהגיד שתמיד זה מתוחכם. אם יש לי מסעדה, זרמי ההכנסות העיקריים נובעים ממחירת מנותיה של המסעדה. אבל צריך להגדיר את זה. ולפעמים גם זה יהיה מתווה קצת מורכב. מאוד יכול להיות שבפלטפורמה כמו Waze, זרמי ההכנסות הם ממפרסמים, אבל אולי מעוד גורמים. מאוד יכול להיות, למשל, שירותי דרך או צדדים שלישיים. מאוד יכול להיות שאם אנחנו מדברים על מתן שירות מסוים, אז אנחנו נציע כל מיני חבילות ודרכים רלוונטיות כדי שכל לקוח יבחר מה שטוב לו. אם למשל מדברים על מייקרוסופט שלאט לאט עוברת למודל שבו זרמי ההכנסות העיקריים שלה הם מסוג SaaS, Software as a Service, כך מייקרוסופט עובדת לכל מי שיש OneDrive וכן הלאה, הרי שבעבר וגם היום ברמה מסוימת, אפשר גם לרכוש את המוצרים, ממש לרכוש עותק של חבילת אופיס 2019, ואז בגדול זה שלי לנצח, זה לא מנוי שנתי, אז לפעמים ניתן להגדיר את זרמי ההכנסות באופן שיכלול כמה layers או tiers של סוגי הכנסה בהתאם לפילוח העדפות של הלקוחות שלי. עכשיו, אחת השאלות הגדולות זה, אוקיי, שי, אז אני יכול להגיד שלפעמים זה מדמי מנוי, לפעמים זה ממוצר, לפעמים זה משירות, לפעמים זה מאחריות, לפעמים זה מתחזוקה, שכל מיני דברים שעליהם לקוחות אולי ישלמו, אבל איך אני יודע? אז כמו שאמרתי קודם, אין כל כך one size fits all, אבל אחת השאלות המנחות, במיוחד כשחושבים על מיזם חדש, זה על מה הלקוחות משלמים היום. אם אני יודע להגדיר את זה, אז בהרבה מקרים אני יכול להציע להם תחליף רלוונטי לאותו מסלול של תשלומים שאליו הם כבר מורגלים. למה הכוונה? יש אינטרנט רגיל, מבוסס על תשתית כבלים או על תשתית בזק, ADSL או מה שזה לא יהיה, ופתאום יוצאים בהצעת ערך של סיבים אופטיים. מה אחת הטענות תהיה? כמובן זה יהיה באותו פורמט של דמי מנוי וכן הלאה, והסיבה היא שככה לקוחות מורגלים ומוכנים לשלם היום. אז למה לשנות להם את מבנה העלויות? לפעמים זה עובד טוב. אותו דבר גם השאלה הבאה, על מה הם מוכנים לשלם? זו שאלה קצת יותר קשה.
היא דורשת היכרות עם הלקוח, היא דורשת סקרים, היא דורשת לפעמים הצעה של חבילות מסוימות, אבל זה גם חלק מהדיון. בהרבה מקרים הדיון על מה לקוחות משלמים ועל מה הם מוכנים לשלם, זה פועל יוצא מהתועלות שאתה משווק להם. כלומר, וזו הערה כללית, במודל העסקי, מן הסתם, הכל קשור להכל. על מה הלקוח מוכן לשלם? טוב, בוא נראה מה התועלות שאתה נותן לו, איך אתה מסוגל לתת לו את התועלות האלה, אבל נקודת התייחסות ראשונית, הבנה בסיסית של איך זה עובד, תלויה מן הסתם בתשובה לשאלה, אם אתה מציע לו משהו שחוסך לו ביחס למה שהוא משלם היום, ונותן לו הצעת ערך טובה יותר, ומתקשר אותה בצורה ראויה, אז אולי גדלים הסיכויים להצלחה. ואם זה המצב, אז בעצם, כשאני דן בזרמי הכנסות, רכיב נוסף של המודל העסקי, אני שואל את עצמי בעצם שאלה פשוטה, על מה הגיוני שיסכימו לשלם לי? וזה לא על מה הגיוני שהם הסכימו לשלם לי מנקודת ראות של מה נראה לי. כי ככה נראה לי, נראה לי שכולם הסכימו לשלם על זה, זה אחלה דבר. לא. נקודת התייחסות ראשונית על מה הם משלמים היום, כמה הם משלמים היום, לפי איזו דרך התקשרות, כגון מנוי, רכישה או החזקה, הם משלמים היום. ואיך אני יכול להציע להם על בסיס ההבנה של נתוני השטח וערך המוסף שאני נותן משהו קצת שונה. מה לגבי זרמי הוצאות או מבנה עלויות? בהקשר הזה אנחנו כמובן מסתכלים על תמונת הראי. בסרטון הקודם קצת דיברנו על זה שבמסגרת תכנון מודל עסקי צריך לעסוק בפעילויות עיקריות והמשאבים הנדרשים לביצוע אותן הפעילויות ממש. אבל אם אני רוצה שזה יעבוד טוב, אני כמובן צריך לבוא ולתכנן. או, הכובע של החשבונאי. איפה הכובע של החשבונאי? הנה. זה הכי קרוב שהיה לי. עכשיו אני חובש את כובעו של החשבונאי ואני אומר לכם, איך אני מתכנן ובודק מה יהיו העלויות שלי? מן הסתם זה קשור לפעילויות ולמשאבים. אם אני צריך כך וכך עובדים, אז אני יכול להעריך מה העלות שלהם לפי השכר. אם אני צריך כך וכך מחשבים ותשתיות וכולי, אני ממש צריך למפות את העלויות שלי. עכשיו, אם אני קצת הרבה חסר ניסיון, זה יהיה קשה. אבל אני מתחיל כמו תמיד מתכנון ראשוני כספי ואני מתאים אותו. בקורס שלנו, אחרי שנלמד קצת חשבונאות, ממש הבסיס ההכרחי, אנחנו גם נלמד איך לפלח את העלויות ונציג בצורה מאוד כללית, כל מיני מקורות מידע ועזרים טכניים שיכולים להוביל אותנו למקום קצת יותר מדויק מאשר תחושת בטן לגבי סוגי העלויות העיקריות. אז ממה נרוויח? הכנסות עיקריות על בסיס המצב הקיים והצעות הערך, ומה יהיו העלויות העיקריות, מה שנגזר ברמת כסף אמיתי מהפעילויות והמשאבים. זה מול זה, הכנסות מול הוצאות, ההפרש ביניהם, זה כמובן מה שמייצר בסופו של יום את הרווח, שהוא בסיס חיוני להצעת הערך, ואנחנו נראה את זה גם בתרגולים שבהמשך. תכף אנחנו נגיע לסרטון האחרון שיהיה קצר מהרגיל, אז החזיקו מעמד ותכף נתראה.